בוקר טוב, דף היומי, תלמוד עשר ספירות. לומדים היום בעזרת השם שיעור מספר 2 בחלק י' ג', עמודים אלף רש צד יתת, אלף שין. שיעור מספר 2, אנחנו נמצאים באות הדלת. מה למדנו בשיעור הקודם? בשיעור הקודם הגדרנו מה הולכים ללמוד בחלק י' ג' ואמרנו שבחלק י' ג' אנחנו הולכים ללמוד על איך בנוי שורש המוחין. כי כל הלימוד שלנו הוא על זעיר אנפין, בו אנחנו עוסקים. למדנו על העיבור שלו, למדנו על הזיווג לצורך העיבור שלו, על העיבור שלו, על הקטנות שלו, וסיימנו את חלק י"ב בכך שהזעיר אנפין הגיע עד המצב של הגדלת הקטנות. עכשיו צריך לקבל אור. אור הכוונה היא הזיווג ב' על עיבור ב'. דיין צריך לקבל אורות על הכלים שהוא השיג מבית שנים מתת שנים. עכשיו צריך להתחיל להשיג אורות של גדלות, ואז אנחנו רוצים לראות לפני שהוא מקבל את האורות מה השורש של המוחין עליהם. מוחין זה נקרא אורות. אבל היות ואנחנו לא מדברים בחוכמה על אור, אלא תמיד אנחנו מדברים מצד הרצונות, אז מי זה הכלים, איזה סוג של תבניות מחשבה, שזה נקרא סוג של תודעה שמחזיק את האור בצורה אמיתית. מחזיק את התענוג בצורה אמיתית. כי כשמתלבש אור בכלי, זה נקרא תענוג או ידיעה. מה מחזיק לי את הידיעה? איך אני יודע שהידיעה היא ידיעה אמיתית או לא ידיעה לא אמיתית? לפי תבניות המחשבה. איזה תבניות מחשבה, על פי החוכמה, הן תבניות מחשבה נכונות ואיזה לא, ולאחר מכן גם, איך התפשט משורש המחשבה, האור לצורך המוחין. אז לכל אחד מאיתנו יש שורש למחשבה. ולפי שורשי המחשבה, ככה מתנהלת המחשבה, וככה מתקבלת הידיעה. כי הידיעה היא נמצאת בדעת, היא כמו הגוף של המחשבה. ויש את שורשי המחשבה שזה כמו הכתר של המחשבה. אז אני צריך לקבל, להבין איך בנויה המחשבה. אז הוא אומר ככה, קודם בוא נבנה את שורש המחשבה. שורש המחשבה צריך 7 תיקונים. ומי יקבל שורש המחשבה? מהשורש שלו. איך קוראים לשורש של השורש המחשבה? איך קוראים לו? איך קוראים לו בעולם הצילות? עתיק. עתיק. איך קוראים לשורש? אריך אנפין. אז אני רוצה עכשיו לראות איך עתיק מתקן את אריך אנפין. זה התחלת הלימוד. זה נקרא 7 תיקונים שנותן עתיק לאריך אנפין. מי זה עתיק? זה משהו שנעתק מהשגה, אני לא מבין למה זה ככה, אבל ככה זה צריך להיות בנוי. עתיק זה מקום האמונה העליונה ביותר שלי. מזה שאני מאמין שיש בורא, ואין לי איך להסביר את זה, סברה יש לי, אין לי איך להוכיח את זה, כי זה מעל ההוכחה. זה ודאי ראשוני. מזה, מהאמונה הזאת, אני צריך לבנות את שורשי המחשבה שלי. זה בונה לי את שורשי המחשבה. איך? ב7 תיקונים. על ידי מה שנובע מזה. מה נובע מזה? אז כל המחשבה שלנו בעולם הצילות היא בצמצום ב'. כשהמחשבה היא בצמצום ב', אז יש לי גלגל תווי עיניים, זה מעל המסך. זה אני לא תופס. אבל יש את האוזן חותם פה שירדו למטה ממסך. אוזן חותם פה שירדו למטה ממסך, הם שנותנים את התיקונים לראש של אריך אנפין, שזה שורשי המחשבה. שורשי המחשבה של מי? של זעיר אנפין, כדי שיוכל לקבל את האור בצורה נכונה. אז שורשי המחשבה הללו, אותם אנחנו רוצים ללמוד. ועכשיו לומדים אותם לאט לאט. שורשי המחשבה האלו גם נקראים זת דעתיק. עכשיו לא להתבלבל, זת דעתיק לא הכוונה היא
שזה מבחינת הגוף. זה כמו גוף דראש. כי בגוף יש שני צדדים. יש את אותם אחאב שיצאו מראש לבחינת גוף, ויש את הגוף עצמו. אז פה מדברים על האחאב של הראש דעתיק, שהם גם נקראים חגת נהי, כמו הגוף של הראש הזה שיצא מהראש. ולמה הוא יצא מהראש? כי הזיווג נעשה בנקבי עיניים, בצמצום ב'. אז אותם זאת דעתיק, הם נותנים את התיקונים. אז לפעמים אנחנו נדבר עליהם כאחאב, ולפעמים נדבר עליהם כחגת נהי, כמו שאפשר לראות כאן, שלעיתים נדבר עליהם כאחאב, אוזן חותם פה של הראש, ולעיתים נדבר עליהם כחגת נהי. והם נותנים את התיקונים לראש דאריך. איך הם נותנים את התיקונים? בואו נתחיל ללמוד. עכשיו, כל פעם כשנלמד משהו, קודם צריכים להבין את הטכניקה, איך זה נעשה בעולמות, כי הטכניקה הזאת מלמדת אותנו הרבה מאוד דברים, כי זה דבר מופשט. רק אחרי שמבינים את זה טוב, אז אפשר לעשות השלכה. כשאני עשיתי השלכה בגלל שלמדתי את זה יותר מפעם אחת, זה לא אומר שלכל אחד, ברגע שיש לו טיפה ידיעה, אז הוא יגיד, זה כמו ההוא, לא לעשות ככה. זה דברים מאוד מאוד עדינים. הדברים האלה הם מאוד מאוד, חייבים להיות מאוד מאוד מדויקים. אז לא לעשות סתם השלכות כל אחד עם האסוציאציות שלו. מה שנאמר, נאמר. מה שלא נאמר, לא עושים לבד. זהירות במקום הזה, בשורשי המחשבה. אז בואו נתחיל. עוד דלת. עד כאן יש שאלות? שואלת נאווה, כאשר אנו אומרים להחזיק אור באופן אמיתי, הכוונה, באופן בר קיימא, אני לא יודע למה את קוראת בר קיימא, עכשיו צריך לברר מה זה בר קיימא. אם זה אומר שהוא לא מסתלק, אז הוא כן מסתלק מבחינת התפיסה שלנו. אם בר קיימא זה נצחי, אז צריך להבין מה זה. אז מבחינתי סתם מילה להגיד בר קיימא, אם לא הגדרנו ובדקנו ביחד מה זה אומר. עוד דלת. ודע, כי אף על פי שנתבאר סדר התלבשות זין תחתונו דעתיק ביות ספירו דרך הפין, והאמת, כן זהו עיקר, התלבשותו העיקרי, של מי? של עתיק. כי מה זה שעתיק צריך להתלבש, הוא צריך שיהיה לו לבוש שמגלה אותו. אומנם ודאי, כיוון שעתיק הוא מתחיל להיכנס ולהתלבש תוך עריך אנפין, דרך רגלי עתיק בראש דעריך, זה נהי דעתיק בחבד דעריך. כאשר עריך אנפין, כאשר נולד עריך אנפין וירד אל הבריאה וחזר בעלה ללביש את עתיק מרגליו, ועלה הזאת שבו כאן. והוא ממש דוגמת הזירנפין, המלביש את אבא ואמא. מעט מעט בכניסת המוחין שלו, עד שמלביש כל זאת שלו. וכן העניין כאן. אלא שאין רצוני להאריך בו, כי מקום גבוה, משם תדענו, ותבין ממוצא דבר. מה הוא אומר לנו כאן? הוא אומר, תראה, אני רוצה לעשות לבוש. איך עושים לבוש? מולידים בן. מולידים עוד מדרגה שמלבישה את הרעיון. למשל, אני מוליד הבנה, שהבנה מלבישה את הרעיון. אז אני צריך שהיא תתעבר ברעיון, ואז תיוולד. אבל איך היא תיוולד? היא צריכה לבוא במקום יותר נמוך, אחרת איך היא תגלה? כמו שאמרנו על הקולות שיש באוויר, אני צריך טרנזיסטור שיגלה אותם. אז הטרנזיסטור הוא יותר נמוך, והמדרגה יותר נמוכה מאשר גלי הקול. וכך כל דבר, אני צריך לגלות. אז הוא אומר, כשעתיק רוצה להתגלות, אז הוא צריך שעריך אנפין ילביש אותו. עכשיו, עריך אנפין, כשבא להלביש אותו, אז אני צריך להביא אותו מאיזה מקום, מאיפה אני אביא את הבן הזה? אז תמיד אני צריך איזושהי מדרגה. מאיפה באה המדרגה? המדרגות האלה נמצאות עם הקליפות. אז הם נמצאים במקום שלמטה מפרסה, אני צריך להעלות אותם, לעשות להם ברורים.
אני לא יכול סתם להוליד בן, זה כמו בהרהור. אחרי הרהור אני מוליד את ההבנה על הרעיון. יש לי רעיון, עכשיו אני רוצה שתהיה לי הבנה ברעיון. אז ככה הוא, זה באופן כללי, עכשיו הוא רוצה להסביר לנו איך אני מוליד את עריך הנפין, כדי שיגלה לי את התיק. עכשיו יש בזה כמה שלבים, כי עריך הנפין מגלה מהתיק כל פעם שלב אחר. היבור נקרא ומוכין, ויש ביניהם הבדל. כל פעם הוא מגלה חגת נהי שלו. מה זה חגת נהי? למה לא חבת חגת נהי? כי את הראש הוא לא יכול לגלות. תמיד נובע ממנו, הוא צריך לגלות את גופו, הוא לא יכול לגלות את ראשו, אלא רק את גופו. כי את הראש, התחתון לא מלביש, רק את הגוף, כי יוצא מהגוף. אז הוא מלביש גוף שנקרא חגת נהי. אז בעיבור הוא ילביש את חגת נהי, אבל מבחינת נהי שלו. למה? כי נהי שלו זה צד העיבור שלו. וביניקה הוא ילביש חגת נהי מצד החגת שלו. ובמוחין, בגדלות, הוא יקבל או ילביש חגת נהי מבחינת חב"ד שלו. אני יודע, זה מורכב, מה שאני אומר, אבל אפשר בינתיים להבין שהוא מלביש לפי מה שהוא צריך לגלות. אוקיי. עוד דלת אור פנימי. זה דעת הגביעות ספירות דרך חנבין וחולה מעט מעט בכניסת המוכין עד שמליש כל זין תחתונות דילהון, כך כתוב למעלה, מפרש בעל הסולם. כי עניין התלבשות זת דעתיק, ביות ספירות דרך חנפין, אשר חגת מתלבשים בגר דעריך ובגרון. ונהי דעתיק מתלבשים רק בגופה. הנה זהו, בגדלו דעריך. אמנם, אין המוכין נכנסים בו בבת אחת. מה זה גדלות? שיש כבר מוכין להאריך, והוא צריך לקבל את המוכין האלה, והוא מתפשט לגוף. אז רק בגדלות הוא ישיג את כל המדרגה הזאת של עתיק. מה זה גדלות? שגם לא יהיה גוף ולא רק ראש, הוא לא יהיה רק במצב של חב"ד. אמנם אין המוכין נכנסים בו בבת אחת, כי בית עיבורו, אין מהירים בו, אלא בחינת נהי דעתיק, במצב העיבור. דיינו אור הנפש, לבד. אבל אמרת לו שהוא מקבל חגת נהי, מה זה נקרא מקבל רק נהי? מקבל חגת נהי מבחינת הנהי דעתיק. ונודע שאור הנפש מתלבש בכלים דגר, ונמצא שאלו נהי דעתיק המהירים לו בעיבור, הם המתלבשים בראש דרך הנפין לבד. והוא על דרך שנדבר בעיבור דזיר הנפין לעיל בחלק הקודם. אז איך זה קורה? כשהוא רוצה להוליד, עתיק רוצה להוליד את עריך הנפין. אז מאיפה הוא ייתן לו? מאיזה כלים? מנהי שעלו לחב"ד. נהי שעלו לחב"ד, זה המדרגה של אור הנפש בכלי דקטר, או אור הנהי בכלים דחב"ד. מזה הוא ייתן לו. אז זה נקרא שהוא נותן לו מנהי. הוא נותן לו בעיבור, רק אור הנפש. זה המצב. עכשיו, מה הוא נותן לו מזה? חגת נהי שלו. הוא לא נותן לו את כל הנפש שלו, כי הנפש של העליון יותר גבוה מהנפש של התחתון. אז מה הוא נותן לו? הוא נותן לו נפש, אבל הנפש היא במדרגה יותר קטנה. זה נקרא כמו רק הגוף של הנפש של העליון. זה נקרא חגת נהי של הנהי שלו. זה מה שהוא נותן לו בעיבור. למה הוא אומר את זה? כי הוא רוצה לומר כך, עריך הנפין, עכשיו רוצים לבנות את הראש שלו. אז זה נקרא, רוצים לבנות רק את הקומת נפש בכלי דחב"ד שלו.
אז זה מה שבונים עכשיו. לא בונים לו את כל הגדלות שלו והתפשוט האור בכלים, אלא בונים לו רק את המוחין שלו. איך בונים לו את שורשי, את המוחין שלו, של ערך האנפין? בונים על ידי שעתיק לוקח אותו לעיבור. אז אני רוצה לדעת איזה תיקונים הוא עושה לו בעיבור הזה. אמנם יש עוד להקשות לכאורה. כי לפי זה לא היה להתלבש, אלא נהיד העתיק. בלבד, אם אתה אומר שהוא נותן מניעי, אז תלביש רק את נהיד העתיק. כמו בעיבור זעיר אנפין. למה מתלבשים כל זאת דעתיק בראש דעריך? שאמרנו שיש שבעה תיקונים. ושבעה תיקונים אמרנו שהם מחגת נהים של העתיק בערך אנפין. אז אם אתה אומר שהוא מלביש רק נהי, תן לו תיקונים רק של נהי. וממשיך את השאלה, הוא מגביר אותה, אומר, בוא תראה דוגמה אצל זעיר אנפין. הרי אצל זעיר אנפין אומר שאחר שנכנסו חגת העליון לתוך הראש, אז יורדים משם, הנהי לגוף. למה? מדרך התלבשות אורות בכלים. אז אם אני העיר הוא בראש, ועכשיו הוא בא להעיר אור חדש, אור הרוח בחגת, בחבד, אז אור החבד יורד, אור נפש העיר שם יורד למדרגה יותר נמוכה. וכאן אומר שכל זה אתם בראש. למה כל זה אתם בראש? אם הנהי מאיר בראש, ואחר כך בא גם החגת, אז שהחגת יהיה בראש, ואני ירד למדרגה יותר נמוכה. אז למה פה גם חגת וגם נהי מאירים בראש? זו השאלה. מה השאלה? קודם כל, לא ברור למה משווה זה למצב הקטנות זעיר אנפין, שהשווה זה למצב העיבור זעיר אנפין. וגם בעיבור זעיר אנפין יש חגת שכלולים בנהי. לא ככה. הוא אומר, אם אני רוצה לתת לו במצב העיבור. במצב העיבור בזעיר אנפין למדנו שהוא מקבל רק נהי. לא מקבל חגת נהי. למה פה הוא מקבל חגת נהי? זו השאלה. זאת השאלה, זה אני מבין, אבל שישווה את העיבור, למה לא משווה את ה... הוא משווה את העיבור. אבל בעיבור, זעיר אנפין לא מקבל מחגת נהי? לא, מקבל רק מנהי. מחגת שכלולים בנהי? נהי שכלולים בחגת? לא, מאיזה מדרגה? הוא מקבל רק נפש. גם פה הוא מקבל רק נפש, לא מקבל רוח. הוא מקבל נפש רוח. פה הוא מקבל חגת נהי. כן? פה הנהי... הוא בעצם מקבל חגת, מקבל חגת, ומקבל גם את הנהי שעלו לחגת. שזה עוד תיקונים שלא מספיק רק התיקונים של חגת, גם הנהי עולים לחגת ומקבל מזה תיקונים. אבל בזה, אתה שואל לא טוב. למה? כי בזה אין ויכוח. כך הוא מקבל. הוא מקבל חגת נהי ולא רק נהי. ובזעיר אנפין מקבל רק נהי. כשקיבל את החגת, אז אני אלה ירדו לחגת, ובחבד קיבל חגת. ופה זה לא קורה ככה. עכשיו, זה לא ויכוח אם כן קורה ככה או לא קורה ככה. לא קורה ככה. עוד לא למדנו איך זה קורה, אבל ככה הוא אמר שקורה. זאת אומרת, הראש של ערך האנפין, שזה במצב העיבור שלו, כי הוא מתקן בינתיים רק את הראש, אז הוא אומר, הוא מקבל את החגת נהים, שבעה תיקונים. ולמה? למה לא רק שלושה תיקונים? שיקבל רק נהי של תיקונים. למה, לא, למה חבד, למה חגת נהי? אמנם העניין, כמו שאני אומר הרב לעיל, שאלו עני המתלבשים בעת העיבור, אין הפירוש שחגת חסר לגמרי, אלא שמבחינת נהי, בכל קצה מן הבק, שפירושו חבד חגת יקלים. אם נהי דאורות. ונהים מתלבשים בחבד, תכל כלי מהם. ועל פי זה תבין גם כאן. מה אומר? למעלה יש הערה לרבי שאומר שהיות ומדובר על השפעת עתיק להאריך, הוא משפיע לו תמיד חגת נהי. יוצא שבמצב העיבור משפיע לא נהי דחגת ונהי.
כך אומר הרבי, שיש לראש דרך אנפין שבע בחינות, נהי מזה דעתיק. שהם ג' בחינות, נהי דחגת דעתיק. המתלבשים בגלגלתה, וקרום המור הסימה, ודלת בחינות נהי מנהים דעתיק, מתלבשים ביהודים ואינין ומצחה וחותמה, כמו שהתבהר לפנינו. אז כל מה שאומר לנו כאן, זה רק פתיח. אין לנו דרך להבין את זה פה, אנחנו אפילו לא יודעים מה שבעה התיקונים. זה דיבור, זה שיחה, שאמר הרי הקדוש לתלמידים. אני אגיד מה הוא אמר כאן. הוא אומר ככה. אומר, אולי בשפה קצת יותר פשוטה, אומר ככה, עתיק, אומר, אני רוצה לתקן את ערך האלפין. אני שם לי אותו פה ברחם שלי, אומר, את ערך האלפין אני שם פה ברחם, ואני רוצה לתקן אותו. אומר, מה עתיק? אומר, מה אני אתן לו? אומר, אני אתן לו לרחם פה, אני אתן לו חגת נהי. חגת נהי. למה לא רק נהי? אומר, ככה אני מתקן אותו. מי זה חגת נהי? תיקונים שאני נותן לו להרחנפין לראש שלו. תן לו שורשים, ככה אתה צריך לחשוב. גם בקטנות, גם בגדלות, ככה אתה צריך לחשוב. אמנם בהתחלה אתה תחשוב רק עם הנהי, אבל אחר כך תחשוב גם עם החגת. ככה אתה צריך לחשוב, אין לך דרך אחרת לחשוב. זה שחנפין מקבל בקומת העיבור שלו נפש רוח, להבדיל מזירנפין למשל שהוא רק נפש? אפשר להגיד ככה, אבל לא מדובר על קומה, פה מדובר על תיקונים. הוא כאילו שואל על קומה, אבל הוא רוצה לדבר על תיקונים. והוא אומר, לכאורה צריך לתת לו רק תיקונים מצד אני, כי לפי התיקונים ככה הוא יקבל אורות. אבל אנחנו לא רוצים לדבר על האור, אנחנו רוצים לדבר על איזה כלים הוא מייצר שם. ובזירן בין הוא צייר לו כלים כדי לקבל אור נהי. ופה הוא מצייר לו כלים כדי לקבל גם רק נהי, אבל התיקונים צריכים להיות חגת נהי. אין מה להבין מזה הרבה, רק להבין דבר אחד. הבחינות האלה הם נקראים שבעה תיקונים. זה מה שהוא בא להגיד, זהו. רק זה להבין בינתיים. מי שרוצה אחרי שנסיים את השבעה תיקונים, יחזור לפה ואז יבין יותר טוב את השאלה. אני כדי להגיד, זה צריך להסביר לכם את כל שבעה התיקונים, ובעיקר את תיקוני הנהי, שהתיקוני הנהי עולים לחגת כדי לעשות את התיקונים. ומה זה, הגבת ראשי ירחין וכן הלאה, כל זה אין מה לדבר מזה עכשיו. מה, אני אדבר איתכם מה שלא למדנו? אז רק, אז משמר אומר לנו את זה כאן, אומר, כי באופן רגיל, היה סביר שייתן לו שלושה תיקונים, חוכמה, בינה ודעת. תיקונים של, יש לנו ג' חלקים בראש, חוכמה בינה ודעת, תן לו שלוש תיקונים, חוכמה בינה ודעת, דרך נצח עוד יסוד, זה הכל. היה לך לבושי מוכין נהי, תן לו את הלבושי מוכין האלה נהי, מה אתה רוצה לתת לו לבושי מוכין של, סליחה, אתה רוצה לתת לו לבושי מוכין של חגת נהים? למה? למה לבושי מוכין פתאום יקראו חגת נהים ולא רק נהי? אוקיי. עוד תהי למעלה. עוד תהי, ונחזור לעניין. כי הלא כאשר נכנסו רגלי העתיק, תוך רשע דאריך, ודאי שבתחילה העירו שם בראש כל הזה. כולם הערה בלבד. מה זה הערה בלבד? הערת כלים, בבחינת נפש. או נהי, אורות נהי בכלים דחבת. אומנם עיקר התלבשותו אינו רק בכל הפרצוף עריך אנפין. עתיק באמת מיר בכל פרצוף עריך אחר כך. אומנם עיקר התלבשותו ולבר הערה זו הראשונה, ברשע דאריך איך הייתה?
איך הוא מסדר לו את הראש. הוא אומר, תן לי הוראות, תן לי תענוג, רגע, בוא נסדר את הראש קודם. הראש שלך צריך קודם כל לקבל איזה שהם הבנות, איך מסדרים את המחשבות. והעניין, כמה שכותב, כי זין תיקונים אית ברשע דאריך. זין תיקונים אית זה יש. זין תיקונים יש בראש דאריך. ובגוהו אני באלו, בתוך אלו, זין תיקונים התפשטו בתחילה בעתיק בזין שלו. אומנם, עיקר התלבשותו בראש דאריך אינו אלא בטרן תיקונים, בשלושה תיקונים. בשתי תיקונים ראשונים, כי הם ספירות גמורות דאריך. אז מה זה שתי התיקונים הראשונים? הוא אומר, קודם כל בכתר וחוכמה שלו. אבל שאר תיקונים האחרים הם רק הערה לבד. אז יש לו שתי תיקונים שלמים, שזה שתי התיקונים העיקריים, ועוד חמישה תיקונים שזה רק הערה. מה זה הערה? אני רק מסמן לך אותם, אפשר קצת מים. אני רק מסמן לך אותם, אבל בעתיד אתה תצטרך להשתמש בהם. אוקיי, אז מה הבנו עד כאן? אומר, מה שהסברתי לך בשיעור הקודם, שש, שבעה תיקונים ל... ראש דאריך, אני רוצה להתחיל לספר לך עליהם. אז ראשית תדע שהשבעה תיקונים האלה ניתנים לו בראש, במצב העיבור, אבל לכאורה היו צריכים להיות שלושה, אבל יהיו שבעה. גם מתוך השבעה האלה, יש שתי תיקונים שהם תיקונים, שהם תיקונים שלמים, והשאר זה רק סוג של הערה, סוג של אני שם אותם פה, כדי שכשתצטרך אותם תוכל להשתמש בהם. אבל בשתיים הראשונים אתה צריך כבר להשתמש. זה מבנה שלם, השאר זה רק סוג של הערה שתשתמש בה בהמשך. אני אפילו לא יודע על מה אתה מדבר, איזה תיקונים, מה תיקונים, לא דיברת איתי עליהם. לא, אוקיי, אני רק מסדר לך את זה באופן כללי, רגע. אני מדבר איתך כללי. פרטים בתוך זה עוד לא דיברתי איתך, עכשיו אני אדבר איתך, רק מבנה כללי. תודה אליה. אז מה זה המבנה הכללי? ראש דרך אנמין מקבל שבעה תיקונים, שתיים עיקריים, עוד חמש רק הערה. הלאה, בואו נמשיך. בסדר עד לפה, יש שאלות, זה ברור על מה מדברים? ברור? אוקיי. עוד דבר. ואתה נבר דרוש אחד מדרושי עריך אנמין. והוא באור ג' רשין שבו. אז הולכים לברר את ג' הראשים שיש בראש של עריך. הקדמה כוללת י' ספירות האצילות. והוא מיוסד על פי מאמר, תלת רשין, התגלפין, דלי גאומינדה. והוא בהתרזות דף רש פי ח' בהזינו עוד למד זין שם, בזוהר. וזה לשונו. מה הוא כותב שם? אומר הארי לתלמידים, בוא נלמד, בוא נראה מה כתוב בזוהר, בהתרזותא, מה כתוב שם? תלת רשין, התגלפין דא לגאו מינדא, ודא לילה מינדא. אז איך הם עומדים? זה למעלה מזה או זה מתוך זה? ואני אסביר. זה מה שצריך ללמוד. הנה, עוד זין, הנה, המעציל העליון, אשר הציל עולם האצילות, הוא הנקרא בשם אין סוף. אין סוף זה אצילות ומבחינת עתיק. הוא הנקרא בשם אין סוף, לרוב העלמו עמוק עמוק מימצאנה. ואין מציאות אין סוף הוא נקרא בהתרזות בשם עתיקה דכל עתיקין. והעניין הוא, כי תרם התלבשותו,
אין מי שישיגנו כלל ועיקר. שכל ההשגה היא דרך התלבשות. אז אין מי שישיג את העתיק, אם לא ילבישו אותו. לכן כדי שיהיה אפשרות בתחתונים לקבל קצת הערה ממנו, מה אינסוף הזה שנקרא עתיק, נתלבש ונגנז בספירת הכתר, דהיינו בערך אלפין. כי נזכר בספר התיקונים ובתיקונים, בספר הזוהר ובתיקונים. דאמר, דה אינסוף, מה כתוב שם? שהאינסוף תמיר וגניז, נעלם ונגנז, נסתר ונגנז, תוך כתר עילה. מי זה כתר עילה? ערך אנפין. מי נגנז בתוך ערך אנפין? עתיק. אז כדי לגלות את העתיק, אני צריך את הלבוש של ערך אנפין. ואחר התלבשותו בו, אחרי שהעתיק מתלבש בערך אנפין, אז יש כוח בתחתונים לקבל קצת הערה ממנו. אז זה דרך מאוד חשובה להבין. נגנז זה נסתר. גנזי המלך, עוד זין, אור פנימי. מציאות האינסוף הוא נקרא בהידרא זוטא בשם עתיקא דכל עתיקין וכו'. כאשר האינסוף מתלבש, במה שלמטה ממנו, הנה הוא מתלבש בגימל רשינל. כך כתוב למעלה, מפרש בעל הסולם. קודם כל, מה זה בחינת האינסוף? על מי מדובר פה? האם מדובר על האינסוף שדיברנו בחלק א', אומר, כי אדם קדמון, עולם אדם קדמון, המתלבש מטבור למטה, בעולם הצילות הוא נקרא אינסוף. אומר, מי זה עולם אדם קדמון? זה עולם שיצא בצמצום א'. שמתלבש בעולם הצילות שיצא בצמצום ב', זה נקרא אינסוף. מי זה הפרצוף הזה שהוא גם צמצום א'? והוא גם מתלבש בצמצום ב', מי זה הפרצוף הזה? עתיק הקדישא, עתיק. כי כמו שצמצום הראשון הוציא אין סוף מבחינת אק, שאומר, אני כבר לא יכול להיות כמו שהיה באין סוף, הוא שמו אחד, הוא הוציא את זה מהאפשרות לקבל את האור, כמו שקיבלנו באין סוף, מפת הצמצום א', שנעשה במלכות של 10 ספירות דאק. כי משום זה, שום הצמצום א', נסתר ממנו האין סוף ברוך הוא. מה זה נסתר? שאפשר להשיג אותו. איך בכל זאת אפשר להשיג אור מהאין סוף? על ידי לבוש. איזה לבוש שלא חוזר. אז אותו דבר פה, אומר. ואינו יכול לקבל ממנו לבחינת קו דק בראש תוך סוף, כמו שנדבר בחלק א'. אז אותו דבר על ידי צמצום ב' החדש שנעשה בעולם הניקודים. ונגמר לצורך עולם הצילות. מה זה נגמר? התחלנו בעולם הניקודים לעשות קטנות. ניסינו לקבל את האור של אינסוף על ידי זה שהיה לנו קטנות, אחר כך באנו לגדלות ונשברנו. אז לא נגמרו התיקונים, כי אנחנו רוצים לקבל את, את עולם אדם קדמון. איפה? למטה מטבור. כשניסינו, לא הצלחנו. אז עכשיו הוא אומר, שכן על ידי צמצום בית החדש שנעשה בעולם הניקודים, ונגמר, נעשו בעוד תיקונים, כדי שלא תהיה שבירה, שהם נקראים תיקוני הפרסה. כדי למנוע את השבירה שהייתה בעולם הניקודים. שעולם הצילות הוא כזה שלא, שאסור שיתרחש בו עוד פעם שבירה. עוד פירוש למה נקרא נגמר בעולם הצילות? כי בעולם, כצמצום ב', בעולם הניקודים היה על בחינה א', אבל על שורש לא היה. עכשיו נעשה גם על שורש, לכן נגמר. זה ברור מה אמרתי? לא ברור. תסביר. אנחנו מדברים על דבר נגמר, דבר שלם, דבר גמור. אז יש שלבים שעושים תיקון על הפינות.
שצריך להיות קומה שלמה. אז אנחנו דיברנו על קומת א', עשינו תיקון, וקומת שורש לא עושה תיקון. אז עד הרגע שלא עושים תיקון מבחינת שורש, אז לא נגמר. אז למה על ג' הוא לא אומר? עשינו על א', אז למה על ג' הוא על ב', לא על ד' הוא לא מדבר? זה לפני. אז הוא אומר ככה, כשאתה עושה זיווג על ד', אז ד' כולל בתוכו ג' ב' א' ושורש. כשאתה עושה על ג', אז הוא כולל בתוכו ב' א' ושורש. כשאתה עושה על ב', אז הוא כולל בתוכו א' ושורש. כשאתה עושה על א', אז הוא כולל בתוכו שורש. אז צמצום ב', כל הבחינות הראשונות, ד', ג' וב', כנגד גלגלתא, אב וסג, לא היה צמצום ב', כל זה היה צמצום א'. צמצום ב' נעשה על א', אבל על השורש שגנוז בתוך א' עוד לא נעשה צמצום. זה קרה בעולם הניקודים. בעולם הצילות הוא עשה צמצום ב' על שורש. הוא עשה גם פה צמצום ב'. אז הצמצום ב' לא נגמר, אלא כשעשה על שורש, כי זה הגמר, אין לו עוד בחינה פנימית שצריך לעשות עליו צמצום ב'. פה נגיד, למשל בגלגלתא, לא נגמר צמצום א', כי עוד לא גמר לכולם צמצום א'. אגב, גם צמצום א' לא נגמר ב-א' ושורש. אני אצטרך לחכות לגמר תיקון כדי שיהיה עליו צמצום א'. אוקיי. זה רק פירוש מילים. מה הכוונה? משום זה נסתר ממנו אינסוף ברוך הוא. ואינו יכול לקבל ממנו לבחינת קו דק, לא, לא זה מה שרצינו להגיד, ונגמר, על המילה ונגמר. ונגמר לצורך עולם הצילות. והנה אק, אק בשבילנו כרגע זה עתיק, הוציא העולם הצילות לחוץ ממנו. חוץ ממנו, הכוונה, לחוץ ממלכות של צמצום א'. מה קרה למלכות של צמצום א'? נגנזה ברדלה. נתתיק לקח את מלכות של צמצום א', גנז אותה אצלו ואמר, על צמצום א' לא יוצא יותר. ונעשה להם מבחינת אין סוף ממש. מה זה אין סוף? כמו שאתה לא יכול לקבל אור מהאין סוף, אתה לא יכול להיות מבחינת אין סוף, כי אתה צריך להיות מבחינת קו, אותו דבר בצמצום ב' עתיק עשה, אתה לא יכול לקבל יותר אור של צמצום א', רק אור של צמצום ב'. איך? על ידי זה שלקח את המלכות וגנז אותה ברדלה. כי לא יוכלו לקבל ממנו במידת כלי מלכות לצמצום א' שבו, אלא על ידי מלכות לצמצום ב', שבזה נבדלו ונפרשו מנק. אז מה, בקיצור, מה עשה העתיק? גנז את מלכות לצמצום א', אין יותר צמצום א'. ואבן, כי כל הערה קטנה או גדולה אינה נמשכת אלא מאין סוף ברוך הוא עצמו, אלא שאין האור מקובל בלי כלי. יש אור שלא בא מאין סוף, אתה צודק, אור בא מאין סוף, רק השאלה באיזה כלי. לא שאלה מאיפה יבוא האור, כל האור בא מאין סוף, כל האור בא מהבורא, רק מה השאלה? מה השאלה? באיזה כלי מקבלים, נכון, זו השאלה. שפירושו, כי הרי אין אור מקובל בלי כלי, פירושו שבחינת הצמצום עצמו נעשה בכלי המלכות, נבחן לבחינת כלי קבלה, לא אין סוף ברוך הוא. דהיינו על ידי הזיווג דעקה נעשה על המסך שבמלכות המצומצמת, כמו שעשינו בגלגלתא, באב, בסג. איך קיבלנו את האור? עשינו כלי שלא חוזר, קיבלנו את האור. זה נקרא, זו הצורה שבה צריך לקבל את האור. ועל פי זה תבין, כי אתה אחר צמצום ב', שנוסף במלכות, אין כלי קבלה אחרת, אלא פרצופים זולת במסך המתוקן מצמצום ב'. מה זה מסך? מה זה מסך? כלי זה מכשיר שאיתו עושים כלים.
זה המכשיר שאתו עושים כלים. יש מסך של צמצום א', עושים כלי דור חוזר, כלי של צמצום א', מסך של צמצום ב' נקרא מסך שעושה קו אמצעי, מסך שעושה תיקון קווים, מסך שבנוי, שעושה כלי, שבנוי מימין, שמאל ואמצע. כזה כלי הוא עושה. אז אי אפשר לקבל עכשיו בכלי של קו. אתה צריך לקבל רק בכלי של ג' קווים. זה נקרא מסך של צמצום ב'. ושולד זה המסך נבחן אור עליון בהם. אור של צמצום א'. אז הוא כאור בלי כלי, לגמרי. מסך זה צמצום א', לא יספיק להם לכלי קבלה. הוא אומר, אבל יש לי מכשיר, יש לי מסך. על מה יש לך מסך? יש לי מסך לעשות כלים של קו. הוא אומר, לא מחלקים כבר אור בכלים האלה. אתה בא עם הכלי הזה, אומר לך, אפשר אור? הוא אומר, אין, אתה לא יכול לקבל אור בכלי. תביא כלי שמחלקים פה אור על הכלי הזה. על מה מחלקים אור? רק אם יש לך כלי של ג' קווים. זה מה שעשה העתיק. מה התיקון הראשון שהוא עשה? הוא אמר, אין יותר אור בכלים של צמצום א', אין יותר אור בכלים של קו. אי אפשר יותר לקבל בעל מנת להשפיע. אין דבר כזה יותר. אתה רוצה לקבל, תביא כלי של ג' קווים. הרי שכל הערות שלה, כמקובלים לו במסך הזה צמצום א', הם מפרצופי הצילות, כמו אור אינסוף ברוך הוא ממש. מה זה אור אינסוף? בלתי מושג. איך הוא כן יוכל להתקבל? אלא אם כן, יתלבש בכלי שמתאים, שיגביל אותו ויוריד את ההסתרה שבו. הוא צריך להוריד אותו, אבל בהסתרה, בהתלבשות לתחתונים. יש לך רעיון, תסתיר אותו למשל בסיפור, תוכל אותו, לתת אותו לילד. אם לא, לא תוכל לתת אותו. שולט על ידי המסך זה צמצום ב', ועל כן נבחן אק כולו לבחינת אינסוף. קיצור מה אומר פה? אור של עולם אדם קדמון, של גלגלת האפסג, לא יכול להתקבל בערך האנפין יותר, מערך האנפין ומטה. זה התיקון שעשה העתיק. ונודע. שתחילת, תיקון של צמצום ב' התחיל בעולם הניקודים. אז למה אתה אומר שהעתיק עשה את זה? כבר שם אי אפשר היה לקבל לכאורה. כלומר, אבל הם לא ידעו שאי אפשר לקבל. עובדה, הלכו לקבל ונשברו. אלא שחזר ונתבטל. בסוד אור חדש לבקל הפרסה, אז עוד צמצום ב'. ועל כן אני צריכה להתקן מחדש עוד פעם. אבל הפעם אנחנו נתקן אותו בצורה אחרת. שם בעולם הניקודים תיקנו צמצום ב'. וגם שם אמרנו, אוקיי, נקבל רק בג' קווים. אבל כשפתאום קרה שם משהו, אז באנו ואמרנו, אוקיי, אפשר לקבל אור של צמצום א'. פה אומר לך, לא, אין יותר. גמרנו, אין משחקים. בלי תירוצים. לא יהיה לך יותר תירוצים. לא, הפעם הייתי צריך וזה, אל תשאל, אין יותר היה ככה, אין יותר תירוצים. אל תבוא לי עם תירוצים. אסור וזה הכל. אין תירוצים. זה עשה העתיק. מה זה אין תירוצים? מה לא נגנזה ברדלה? חיזוק הפרסה, לא עוברים את הפרסה יותר. אין אור חוכמה עוברת את הפרסה, גמרנו, אין משחקים. לא סבתא שלי אמרה לי, לא היה לי כאב ראש, לא התרגזתי, לא יעזור. אסור וזה הכל. זה עשה העתיק. זה נקרא חיזוק הפרסה. ותיקון זה אתה, כדי שלא זה יקרה עוד פעם, נעשה בג' ראשים של ערך האנפין. זאת אומרת, איך הוא מתקן את הראש של ערך האנפין? שיהיה ברור, תבנית מחשבה ברורה, ככה אי אפשר. ותיקון זה בא בג' ראשים, הרי שג' ראשים הם השורש של צמצום ב', אז עכשיו אני רוצה לראות איך הראש של ערך האנפין מסודר כך, שיותר לא יקבלו אור של צמצום א'. מה זה אור של צמצום א'? למשל, גרדר חוכמה, אור יחידה. הרי שג' ראשים הם השורש של צמצום ב', ועל שם השרשה זו שנשרשת בהם, הם נקראים בשם עתיקה. אז לפעמים נקרא לראש דרך אנפין עתיקה, אבל זה לא אותו עתיק, זה רק מה שקיבל את התיקון מעתיק, שלא יהיה נסתר, שלא יוכל להתקבל. מה?
מה? זה כמו עתיק עם האלף של צמצום ב'. לא, אני לא שומע. אפשר לומר שזה כמו עתיק עם האלף של צמצום ב'. אה, ציורים כאלה. ציורים כאלה. תחפש משהו יותר טוב. כלומר שנעתקו מבחינת כלי הקבלה הדעת, וקיבלו לכלי קבלה חדשים לצמצום החדש. וזה אמרו בהיותו מתלבש ומתעלם בתוכם, אז נקרא אינסוף עתיקה דכל עתיקה. וגם הגימל רשין אילן עצמם נקרא עם עתיקה קדישה גם כן. למה? כי הם עושים את התפקיד הזה, הם מגלים את התפקיד של עתיק. כי מה היה התפקיד של עתיק? להסתיר, לא לאפשר יותר לגלות אור של צמצום א'. כי אקה נקרא בשם אינסוף, אל הצילות. כנ"ל, הנה הוא נבחן לעתיקה, על ידי שנעתק מאינסוף ברוך הוא על ידי צמצום א', וגם הגימל ראשין של הריחן פין נקרא עם עתיקה, השם צמצום ב'. ונמצא האק בתלבשותו בהגימל ראשין והתעלמו מהם מבחינת הכלי קבלה של עצמו, כי אינו משפיע לאור מאור העליון, זולת בכלי דה צמצום ב'. והנה נבחן בהם אק אז לעתיקה דכל עתיקי. מי זה אק? צד של צמצום א' בעתיק, נחשב אצלהם כמו אינסוף. והרמז בזה, כי הם הסובלים אתה מבית מיעוטים. הן מבחינת ההעתק של אק, מה זה העתק? שנעתק מהשגה, אי אפשר להשיג אותו. כי אינם מקבלים אלא על ידי אק. והן מבחינת ההעתק של עצמם, שהוא המיעוט השני מצד צמצום ב'. אז עכשיו יש שתי מיעוטים. אי אפשר לקבל את האינסוף, אלא רק בדרך צמצום א', וגם את הצמצום א' הזה אי אפשר לקבל, אלא רק בדרך של צמצום ב'. וזה אמרו, עיקר שם עתיק הקדישה הוא האינסוף עצמו, שהוא מתעבור הדעק, ולמטה מתלבש בעתיק. אמנם בהיותו מתלבש גור, אינו מגימל ראשין, נקרא גם הם בשם עתיק הקדישה. דיינו כנל. כי אק עצמו הוא עיקר עתיקה, כי בו היה צמצום השורשי, א', אלא מבחינת היותו מתלבש מבחינת צמצום ב', חידש באלו ג' ראשים. ועל ידי זה הם הנעתקו חדש, לא חידש, ועל ידי זה הם הנעתקו גם מבחינת אק, הנה גם הם נקראים עתיקה קדישה. סיכום. שאלה. עתיק יצא על שורש, אז איך אפשר להגיד שמלכות נגנזה ברדלה? הוא התקלל עוד פעם עם ד' ג', כמו שהיה בנקודים. אתה צריך לחזור קצת על חלק ח', אתה שואל משם שאלות. סיכום. סיכום לשיעור 2, בחלק י' ג' עמודים 1000 רש צד ית' שין. 1000 שין. מה למדנו היום? למדנו שלושה דברים היום. הדבר הראשון שלמדנו זה ש... התיקונים שהיינו מצפים שעתיק ייתן לריחן פיניהם נהי, והוא נותן לו חגת נהי. שבעה תיקונים ולא שלושה. הדבר השני שלמדנו, ששני התיקונים מתוך השבעה הם עיקריים והשאר הם רק הערה. הדבר השלישי שלמדנו, שריחן פין גם נקרא עתיק. ולמדנו אגב כך, מה זה נקרא עתיק? אז הנושא הראשון אומר כך, כשהעתיק בא לתקן את עריך הנפין, אז הוא צריך לתקן את הראש שלו. מה זה לתקן את הראש שלו? לתת לו תבניות מחשבה. והוא נותן לו, לכאורה היינו צריכים שהוא ייתן לו, כמו בעיבור, שייתן לו שלושה כלים, חבת חגת נהי, כדי שהוא יוכל לקבל את אורות נהי. את אורות נצחות יסוד.
אז הוא היה צריך לתת לו לבושי מוכין שהם רק שלושה. הוא אומר לו, הוא נותן לו שבעה. אומר לו, למה שבעה? כי יש פה עניין מיוחד שהוא צריך לתת לו שבעה. הוא לא מסביר למה, הוא רק אומר שזה ככה. והם שבעת התיקונים. אז אנחנו מבינים שיש פה משהו מחודש. משהו מחודש, שנותן לו שבעת תיקונים שאותם הזכרנו בשיעור הקודם, שזה שבעת תיקונים שמייצרים דרך מחשבה חדשה. זאת אומרת, אם אנחנו רואים שנשברנו, שימו לב מה קורה פה. בן אדם מרגיש נשברתי. איך נשברתי? תן לי דוגמה לשבירה של בן אדם. תגיד, הוא כועס. נאמר, הוא כועס. אני אתן עוד דוגמה. נאמר, בן אדם מתעצל. אפור, כאילו מצד שהוא נקפא. או שהוא כועס, גם דוגמה מצוינת. אז הוא אומר, נשברתי. אם נשברתי, לא הצלחתי, קרקסתי, התעצלתי, חטאתי, פשעתי. מה הוא צריך לעשות? מה דעתכם? איך הוא יתקן? איך הוא יתקן? סור מרע ועשה טוב. יופי, יבנה תבניות מחשבה נכונות. הכל מתברר, למדנו במחשבה. הוא אומר, אבל אני לא מרגיש טוב, מה שאני רוצה זה להרגיש טוב. אומר לו, מה אומר לו? אל, כן? אל תרבה שיחה עם האישה. גרב לך את התשובה, ראית? אשתך. עשית? צריך לשאול, לא איך אתה מרגיש, איך אתה משכיל. נכון. הוא אומר, אבל אני מרגיש ככה, אני מרגיש... תפסיק לדבר כמה אתה מרגיש, עזוב את הרגשה בצד. אז מה אני צריך לברר? תברר לא למה אתה עצוב, תברר למה אתה חושב ככה, איך המחשבה שלי. תברר את המחשבה שלך. אז הוא אומר, עכשיו צריך לברר את המחשבה. זה מה שצריך לברר. אבל כעסתי, איך אני אעשה לו לכעוס? אולי מבחוץ ייתנו לי ככה, וזה ייתן לי את התענוג? אתה רוצה לברר מה ייתן לך תענוג? אל תברר מה ייתן לך תענוג. תברר איזה מחשבה אתה צריך לחשוב כדי לא לקבל כזאת תמורה רגשית. ואז אל תסתכל כל הזמן, רגע, קיבלתי את הרגש הזה, יש לי את הרגש הזה, אין לי את הרגש הזה, על מה אתה צריך לדבר? השגתי את תבנית המחשבה הזאת או לא? אני חושב בצורה הזאת או חושב בצורה הזאת? על זה תסתכל. אז הוא בא ואומר לנו, תראה, הייתה שבירת הכלים, עכשיו צריך לבנות את עולם האצילות. עתיק הקדישה הוא המקשר בין עולם אדם קדמון לעולם האצילות. הוא צריך לבנות עכשיו את שורשי המחשבה בערך אנפין. מה הוא אומר לערך אנפין? הוא אומר, עכשיו בוא נברר את המחשבה, לא את ההרגשה, את המחשבה. כי בירור המחשבה, או בניית מחשבה, בניית תבניות מחשבה נכונות, הם הפתרון. הוא אומר לו, אוקיי, בסדר, בואו נתחיל. הוא אומר, כמה מחשבה, כמה איזה תבניות מחשבה? חוכמה בינה דעת? הוא אומר לו, לא, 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 פה יש לנו משהו חדש. אתה תקבל 7 תבניות מחשבה. לא 3, 7. למה 7? ככה 7. לא מסביר למה, ככה. אז דוד רצה להתחכם, לא נתנו לו לדבר, למה? מתחכם. ככה אמרו גם לארי רמפין. 7, אחרי שתלמד מהם 7, אז תוכל להבין. אלה תבניות המחשבה. אוקיי. אז הוא אומר, אוקיי, זה היה הנושא הראשון. שהוא נותן 7. אבל לא מבינים למה, אבל 7 צריך. כנגד חגת נהים. נושא שני, אומר, תראה, מתוך 7 האלה, 2 של חוכמה ובינה הן עיקריות. כי זה ייתן לך את הקיום. בכל מקום, קודם תבדוק אם יש לך אותם, לא סתם שבעתיד תפעל אותם. זה המקור, אם אין לך אותם, אל תמשיך.
זה הקבוע. השאר זה לגדילה שלך. לכן אותם אני אתן רק הערה, אני אסמן לך אותם, כשאתה צריך תשתמש בהם. אבל את השתיים הראשונות שנקראים גלגלת ומוח הסתימה, כנגד חסד וגבורה, הם קבועות. זה במצב הקטנות שלך, זה במצב הקיום שלך. השאר, החמישה הנוספים, זה ניתן לך כהערה. זה הנושא השני. הנושא השלישי אומר, הראש הזה של ריחנפי נקרא גם עתיק הקדישה. למה הוא נקרא עתיק? הוא אומר, כי הוא עושה את התפקיד של ההסתרה. מה זה התפקיד הזה של ההסתרה? הוא אומר, תראה, כשאתה רוצה לקבל אור בתבנית מחשבה חדשה, בלבושים, לבושי מוחין, שזה תבנית מחשבה, בסוג של תודעה חדשה, אתה צריך להסכים לוותר על התודעה הקודמת, לצמצם את צורת המחשבה הקודמת. למשל, המחשבה, אני מסכן, לא נתנו לי, למה אין לי, למה הבורא לא אוהב אותי, תפסיק לחשוב ככה. או למשל, תפסיק לחשוב, מבחוץ צריכים לתת לי. אי אפשר, אל תחשוב יותר ככה, תחשוב רק מה אני צריך לתקן. אומר, קשה לי, קשה לך, תתקשה. אל תחשוב ככה יותר. זה אני לא מרשה יותר. בא עתיק ואמר, אני גונז את מלכות של צמצום א' ברדלה. לקבל בעל מנת להשפיע, אל תחשוב ככה יותר. אין לך אפשרות. זה התיקון שהוא עשה בראש דאריך. זאת אומרת, עולם הצילות בנוי כך, עם שורש מחשבה, אני לא חושב איך לקבל באמנת להשפיע. אין יותר אור של צמצום א', אין יותר אור של קו, אלא איזה אור יש? הכנעה, הבדלה, המתקה. אור של ג' קווים. אין אור של קו אחד. אין, הבורא רוצה לתת, אני אקבל באמנת להשפיע. רגע, הכנעת את עצמך, התבטלת, הבדלת, אז תמתיק. אין לך את ג' הבחינות האלה, אין דרך. אין דרך, אני יכול בלי הכנעה. אין כזה דבר. כן. לא הבנתי אם יש לך שני הדברים האלה, כתר וחוכמה. עוד לא למדנו מהם. הוא רק אמר, אתה צריך את השתיים האלה. אני יכול לספר לך שזה גלגלת כנגד אמונה שלמה, שעוזקים אותה ואומר, אני לא מקבל כלום. לא רוצה שום טענו. כמו מורדכי, שלא משתחווה. והשני, זה הכוח של התנגדות. לא רק שאני שמח בהשפעה, אלא גם כוח של, נקרא, בוצינה דקרדינותה. איזשהו קושי. אתה הופך להיות אדם קשה. יכול לדחות ברזל אתה. גם רך כמו מורדכי וגם קשה. שתי התכונות האלה אתה צריך. רכות וקשיות. תכף נראה מה זה בהמשך. אז עוד פעם אני חוזר לנושא השלישי, שהתפקיד של עתיק הוא לומר, צמצום א' לא מקבלים בכלל, רק צמצום ב'. וזה מתקבע בגלל שמי שמגלה שאי אפשר זה ראש דאריך, אז לכן גם הוא נקרא עתיק לפעמים. אז לא להתבלבל כשקוראים לריחנפין עתיק, כי הוא בא לבטא את מה שעתיק פעל. עתיק הוא כמו הזכר של ריחנפין. אז הוא אמר, לא מקבלים צמצום א' יותר. אז מה אומר ריחנפין? אוקיי, אני זה שבאתי ליישם את זה שלא מקבלים צמצום א'. לכן לפעמים הוא נקרא עתיק. זהו, זה מה שלמדנו, רק שלושת הנושאים האלה. אז בואו נסכם את זה בנקודות שיהיה לנו מרוכז. נקודה ראשונה, למדנו בשיעור הקודם שלאחר השבירה לא באנו לדון באיזה הרגשה אנחנו צריכים, אלא איזה מחשבה צריך. ולכן כל התיקונים
שאנו מדברים עליהם, זה תבניות מחשבה חדשות שצריך עתיק לבנות בראש דרך אנפין. והם שבעה התיקונים המדוברים שאותם אנחנו הולכים ללמוד. נקודה שנייה. למרות שהיינו נוטים לחשוב שצריך רק ג' תיקונים, עתיק מתקן בשבעה תיקונים את ראש דאריך, ואינו מסביר מדוע, ונצטרך על כך תשובה בהמשך. נקודה הבאה. מתוך שבעת התיקונים, בית הראשונים הם תיקונים שלמים שמחויבים להיות קבועים כדי לקיים את ערך האנפין ככתר של עולם הצילות, וחמשת התיקונים הנוספים הם רק בחינת הערה שהוא יצטרך להשתמש בהם במצבי ההתפתחות שלו. נקודה הבאה. התפקיד של עתיק, אחד התפקידים העיקריים של עתיק הוא להסתיר את צמצום א', שלא יאיר יותר בעולם הצילות, וזה הוא עושה על ידי גניזת מלכות לצמצום א' ברדלה, שלא תתגלה. נקודה הבאה. לעתים גם ערך האנפין נקרא עתיק על שם שמקיים ומוציא לפועל את הסתרת צמצום על אור של צמצום א', שתיקן בו עתיק. כן, נקבה שנקראת על שם בעלה כאשר היא בזיווג איתו. עד כאן היום, תודה רבה.